לי! מה קורה חברים, כאן מאי בני, כאן עם יגור, והיום זה הסרטון הראשון של הערוץ שלנו. סתום את הפה. אז היום אנחנו הולכים לשחק בילד באטל, יש קצת לאגים, כי יש לי חרם עכשיו, אז בואו ניכנס למשחק, ואני אחזור אליכם. את אומרת שיש לך חרם אחר, ומשום מה הפעלתי סרטון. אז אנחנו נשחק בילד באטל, יגור, אתה נכנסת? כן, אתה נכנסת, אני רואה אותך כן, משום מה הפעלתי גם סרטון, איזה חכם אני. תעצור אותו, טוב, אנחנו כבר התחלנו, ואנחנו צריכים להיות פטיש! לא! כן, פטיש! אני רואה את הפטיש בצורה הכי מוזרה בעולם. יש לי קצת רעש, כי אני כל הזמן זז עם הכיסא, אז תנסו להתעלם כזה. סתם לא. טוב, אני צריך לבנות... אני אבנה פטיש. כן, אני אבנה פטיש. אני אבנה את איש הפטיש. אני אבנה פטיש. אני אבנה את איש המוזר. אני אבנה פטיש. אני אבנה איש מוזר מוות. טוב. שאוכל פטישים לארוחת ערב. אופס, מה עשיתי? טוב. עכשיו נזכרתי שיש פארטיקאסט, צופים יקרים. נעשה פה פארטיקאסט. רגע, את... אז עכשיו, על האמת, אני אחזור אליכם אחרי שלב השיפוט. טה טה טה. טוב, אז שלב השיפוט התחיל, עשו שפיט, כן. טוב, נדמה לזה, בגלל שזה, אני אביא לזה גוד. מה? מה? אתה לא עושה לחוות בכלל. מה? לא הבאתי לזה באמת גוד. הבאתי לזה לג'נדרי. מה לעזאזל זה? מה זה החרא הזה? אוקיי, אני חושבת שזה מסמר וזה פטיש חצי זמל. אל תשבור לי את המוח! אז... אני כזה פעם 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 פעם. מה זה אמור להיות? איזה מגניב! אני שם לזה גול. אני שם לזה גול. אני שיתי דעתי מלא פעם. What the fuck? נראה לי העתיק ממני את הרעיון. רגע, יש פה שלט. אימא'לה. Not hammer. צור hammer. לא הספקתי להצביע. אני חושבת שאלה אמור להיות... אני חושבת שזה אמור להיות המסמר סלש פטיש. שזה אמור להיות הנה שלי. הנה המושלם. תעשו לג'נדרי. כולם לג'נדרי. בלג'נדרי. זה כאילו מה שאלתי צריך מפלות. זה, הוא רושם לי בולבול מפלות, כל הכבוד. מה זה הסקין הזה? של הקולר, מה שזה לא יהיה. אני לא הספקתי לעשות ווד כי לא הבנתי מה זה. מה זה אמור להיות? טוב, נגיד שהבנתי... נגיד שזה משהו, אוקיי. מה? לעזה. הנה איזמל.
הנה איזמאל, לא הספקתי להצביע. הבאתי איזה אפק בטעות. ביבלין. טוב, ביבלין. עדיף שזה יהיה מעניין. עדיף שזה... לא. אוקיי, אז זה ניצח ואני מקום 10. כל הכבוד לך בחורצ'יק, אני הבאתי לך בטעות אפק, בגלל זה ניצחת רק בגללי. ואני קיבלתי מקום 10. זה מקום 9. אז עד כאן הייתי, ומקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!